שר הביטחון גלנט אתמול מעשה טירוף של ראש ממשלה לא כשיר. ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו נולדו בהצהרות בפעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט. אמש ובשעה שהעיניים כולן נשואות לבחירות בארצות הברית, הטיל נתניהו את הפצצה. החלטתי היום על סיום כהונתו של שר הביטחון. בעקבות ההודעה של נתניהו, בשמאל מיהרו לקרוא למתנגדי הממשלה לצאת ולמחות ברחובות. לכן היו חסימות כבישים בעיקר באיילון, וברו מדורות שגרמו פקקים. שעתיים וחצי לאחר הפרסום יצא שר הביטחון המפוטר בהצהרה לתקשורת, והאשים את נתניהו בין היתר בטרפוד עסקת חטופים, ובניסיון מושחת להעביר את חוק הגיוס. אסור לאפשר לחוק מפלה ומושחת לעבור בכנסת ישראל ולפתור רבבות אזרחים מנשיאה בנטל. הגיע הזמן לשינוי. אין ולא תהיה כפרה על הפקרתם של החטופים. הדבר יהווה אות קין על מצחה של החברה הישראלית ועל אלו המובילים בדרך השגויה הזו. סינואר הוא זה שתרפד את העסקה, אדוני שר הביטחון. בינתיים ההפגנות נמשכו בכמה מקומות מרכזיים, אבל הניסיון לשחזר את ליל גלנט הראשון נחל כישלון חרוץ. מעטים יצאו להפגין והמחאה התפוגגה לאחר שעות אחדות. בכל נושא הוא התייצב לצד האופוזיציה. המדיניות שלנו היא מדיניות אחרת, ולכן טוב מאוד שראש הממשלה פיטר את השר גלנט. היום הצהריים כינסו ארבעת ראשי מפלגות האופוזיציה מסיבת עיתונאים בכנסת ותקפו את ההחלטה לפטר את גלנט. אנחנו נחושים להפיל את הממשלה הכי נוראית בתולדות ישראל מאז חורבן בית הראשון, ואנחנו נצליח. יאיר גולן, יושב ראש מפלגת הדמוקרטים, כהרגלו, בחר להשתלח באופן בוטה ומטריס בנתניהו. הוא שכח מה זה להיות אח שכול. ליבו גס בשכול. למען אינטרסים פוליטיים והישרדות אישית, הוא מוכן לפגוע באינטרס הלאומי ובביטחון ישראל. לפני כחודשיים פרסמנו לראשונה במהדורה המרכזית על הכוונה לפטר את גלנט ולמנות במקומו את גדעון סער. בעקבות הפרסום ומתקפת הביפרים בלבנון, השתנתה הכוונה המקורית, וגם עליה דיווחנו. מי שיועד לאייש את תפקיד שר הביטחון הוא ישראל כץ. שר ישמש כשר החוץ. החלטתי למנות לתפקיד את השר ישראל כץ. בינתיים נחתם היום ההסכם הקואליציוני עם הימין הממלכתי שיבטיח את יציבות הקואליציה עד תום כהונת הכנסת הנוכחית, כאשר נוסף על שר ישמש זאב אלקין כשר במשרד האוצר וחבר הקבינט. חרדים מקווים כי שר הביטחון החדש קץ יוכל לבטל את 7,000 צווי הגיוס שציווה גלנט לשלוח לצעירים חרדים. אני חושב שכן צריך להביא חוק, אבל חוק אמיתי. עם בחירתו של דונלד טראמפ לנשיא ארצות הברית, נתניהו מסכם יממה מוצלחת מאוד מבחינתו. הוא מקווה שהאתגרים המרכזיים ובהם חוק הגיוס יעברו כעת ביתר קלות, בדרך לניצחון המוחלט, בכלל החזיתות.